איזה מספר אתה? לא ראיתי. כל התחנה שמה. לא משנה, תעלה, אבל אני אומר לך, אני מסתכל שם, לא מסתכל פה בכלל. אני לא יודע איפה. הנה, אתה רואה 277. שם גם היה כתוב 277. בראשונה. גם כתוב? כן. מה, לא היית עוצר לי עכשיו? אני מסתכל על התחנה שלי, אין אנשים, אני נוסע. אבל אני אומר לך שהיה שם כתוב גם... אבל היה כתוב שם 277. אני אף פעם לא ראיתי, אני ראיתי רק את השנייה. וגם פה הסופית כתוב עליה. אז תראה, אני פעם ראשונה פה, אני גם לא ראיתי את ה... אני לא יודע מעירייה, אני לא יודע מזה. אבל גם אין מספר, לא רואים את המספר שלך על ה... לא, אין מספר. יש, אולי בגלל השמש. אולי בגלל השמש. כן, יכול להיות. בדרך כלל אני יודע... כל הסיבות שאני... בלילה אני שעומד אחרי אוטובוס, אני רואה את המספר שלי. כל הסיבות שאני אפספס ואני אעמוד עוד שעה פה בטח. טוב, וגם פה, בסוף, לא יודע. טוב, אני לא יודע אם יצא לי